ברוכים הבאים לשיקו שוק, התוכנית שלא עושה שום הנחת סלב. והיום איתנו, הישר... מחדר הלידה. מחדר הלידה, כן, לא ידעתי מילה אחרת. אורטל עמר, אמא של טאב פרינס, כמעט זהב, זה היה בבורסת השמות. כמעט חץ. מה, מאיפה אני מתחיל? איזה טייטל בשבילך? כתבת, סבבה לי. מה העניינים? בסדר, מה קורה? איזה כיף שבאת אלינו. כיף שהזמנתם אותי. את מצביעה לעצמך בשיקו שוק בדרך כלל? חד משמעי. שיק, שיק, לראות מה זה סתם, לא, האמת שמצביעה משהו כדי לראות מה התוצאות תמיד. בת הזוג של בנאל תבורי, ארון הבגדים כנראה הכי מדובר במלך, מלך השיק שלנו. אמרתי לך שגנבתי את הג'קט שלו היום בבוקר. טל בלנצי פרבר, עורכת האופנה של מגזין גו סטייל, מה את אומרת על האמא הטריה שהבאנו לפה? אני כבר כיתרתי באינסטגרם שלי, אתם מוזמנים לראות, מהממת. בואו לא נבזבז יותר מדי זמן ונעבור לכמה מהלוקים היותר בולטים שהיו לנו בביצה השבוע, והראשונה לעלות ולבוא. מי זאת? אורטל, את הגעת לאירוע השקה ראשון עם אוברול. בוא נגיד שאי אפשר היה לפספס את האוברול. רגע, מה אתם חושבים עליו? עכשיו נגיד. 10 בבוקר, כולנו חיכינו וציפינו, אני הגעתי לראיין את הגברת. וקים קרדשן מגיע עם, עם הצף שיער שלה, שגם נמצא פה, עם הסוכן הצמוד. אני לא מבינה איך לי זה עוד לא קרה. שיק, קודם כל על הגוף ועל איך שהיא נראית ועל ה... עכשיו את זה כזה סיסטמי אוזניים. על האומץ, ובאמת לראות ככה. שני דברים קוראים כאן. אורטל דווקא הופעה, כי חודש אחרי לידה, ותמותו כולם, תראו איך אני נראית חודש אחרי לידה. שמה בגד, כזה, בדיוק. זאת אומרת, קודם כל יש פה אמירה של כאילו... זה שיק. אני חייבת להגיד ששוב, זה לא בגד שאני הייתי לובשת, וכן, אני חושבת שזה בגד שמאוד מתאים יותר לבמה. כמו למשל, שדיברנו על בנאל ועל סטטיק, אני לא אוהבת איך שהם מתלבשים, אבל לחלוטין זה מה שאני רוצה לראות כוכבי היפ-הופ וראפ לובשים. לרדת לפרטים פריט-פריט לא מת על זה, אבל מת על זה שהם הולכים עם זה עד הסוף. זה מבחינתי בגד כזה. להשקת בוקר אני חושב שזה פחות מתאים. למשהו שיוצאת עם בנה, לאיזה משהו של ערב וזה, זה מנצח. אורטל, מה היו תגובות על הבגד בכלל? האמת ש... אנשים לא אכלו את זה. זה אומר שבנאל קנה לך בלוס אנג'לס? כן, ב-LA. הוא יצא עם אחד לקניות, אני נשארתי בבית ששכרנו שם, והוא חזר עם מלא מלא בגדים, והוא אמר, תראי, קניתי לך גם את זה. מה זמדתי? זה היה נראה לי סבבה, אבל... קנה לך בגדים? האוברול הזה בארון מלא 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 זמן. זו הייתה הופעת בכורה של האוברול? כן. יאללה, שיק. אני לא אוהבת את האוברול, אני אומרת כאן את זה, אבל אני נותנת לשיק על התעוזה, ועל זה שהיא מוסיפה פלפל וצבע לביצה. ואל תפסיקי, אל תפסיקי. מהשיק והתעוזה והאוברול של אורטל, אנחנו עוברים לעוד כוכבת. שהפעם מגיעה ללונדון, בר רפאלי בטקס האופנה הבריטי, בשמלה של קלואה. אורטל, נתחיל איתך. אני שונאת חום. אז כאילו, קודם כל, זאת חיה ממש קשה בשבילי. אני לא אוהבת את הצבע הזה, אני ממש ממש שונאת חום. אני לא מתה על ההופעה הזאת. שיק או שוק? שוק. זה לא הייתה שמלה, זה נטמע בקולקציה שלמה של אורבן, לוחמת אורבנית כזאת והכל. וכשמסתכלים מקרוב יש פרטים מאוד יפים. הפריטים על השמלה כאילו זה מין, אני לא זוכר עם פייטים ויש מין טיפורים יפים. אתה רואה שזה כאילו מאוד גבוה, אבל זה פשוט לא שמלה יפה. לפי דעתי זה כאילו פספוס בין הצלחות מטורפות שיש לבר בזמן האחרון. קיימנו את זה בשוק. לחלוטין. פספוס גדול בשוק. פספוס. זה מה שקרה פה. ומהשוק והפספוס הגדול של בר רפאלי, אנחנו עוברים לעוד כוכבת מאוד מאוד גדולה שנשארה כאן בארץ. עם תספורת אחת מאוד מאוד מדוברת, הקרה של רותם סלע. אני אומרת, מה הבעיה? פשוט לקנות פאה. אם בא לך, ואת רוצה שיער קצר, קני פאה להופעה של כמה פעמים, תהי מזה, וזהו. לא, כן, אני חושבת שזה קצת מבגר. וללוק עצמו, טוב, פרווה זה ב-DNA של אחווה. כן, אין לי בעיה עם הלוק. הקרה לא, אבל הפרווה כן. אתם אומרים שיק או שוק, אין לא. אז ניתן לשיק הזה. אני אוהבת את התספורת. אתה לא אוהב? לא אוהב. וואו, אני מתה על זה, אני אוהבת קרה, ואני חושבת בכלל כל הלוק הזה. אני חושבת קצת עם המגפיים. של איזבל ורם מושלמות לדעתי, הג'ינס יושב עליה, אני אוהבת את הכל. הייתי מעדיפה שזה יהיה מעיל מנומה רגיל. כאילו, את הטלאים האלה אני קצת פחות מתחברת אליהם, אבל באופן כללי, בוא נגיד אם הייתה עוברת לידי, לא הייתי מורידה ממנה את העיניים. שיק, שיק, שיק. הבאה בתור, יש לנו את מגישת החדשות דנה וייס, שהגיעה להוצגה אוסלו של תיאטרון בית לסין. אני רוצה להגיד שהיא נראית מיליון דולר. מה, מה זה החיוך הזה? לא מבין, רגע, זה רק אני רואה? כי חשבתי שתגיד שלא. לא, היא נראית וואו. לא, מה זה? זה מייל של סבתא שלי. מדהים. הלוואי סבתא שלי היה לה מייל כזה, הייתי לוקח אותו עכשיו. אתה רואה כאן, זה בא לפערים של גיל קצת והכל. דנה, היא מגישה את חדשות והכל, היא סופר שיקית, כאילו זה. וואו. אני הייתי רוצה לראות אותה רק עם הנעל, נעל שפיץ, כאילו, על עקב, שחושפת טיפה רגל, זה היה עושה אותה עוד יותר דקה, עוד יותר דקה, ויותר כאילו מדויקת, ויותר כאילו סטייל, אבל אני מתה על הגול, פתחלת, וזה, כן, זה נראה מהמם. אולי כל פריט לבד יפה, אבל ביחד עליה, לא יודע. וואו, ביחד. קצת מבגר.
נמשיך לדנה בייס, ואורטל תתבגר ותבין עוד דברים שתגדל. ועוד מישהי שהייתה באותה פרימירה, זאת לוסי אריש, כנראה שמאוד מאוד קר לה, כי היא החליטה לבוש את השמיכה שלה. שרופה, לוסי. אנחנו מדברים פה על בגדים, לא על אופי, טל. הלוק בסדר. את רואה את הפרנזים למטה במייל? כן, כן, ראיתי דווקא. זה כאילו שריג. את המייל הזה את אוהבת? כן. את המייל הזה את אוהבת? כן. אז זה בדיוק מה שאני לא אוהבת. המייל מחריד. מחריד. אני הייתי בחיל אוויר, היה לי כזה מייל בשמירות, כאילו שהיינו שמים אותו גם... מייל שמירות דובון עכשיו רוצה אליי לארון. עכשיו, עכשיו, עכשיו. מאוד יפות, אבל אם היא הייתה שמה עקב... יכול להיות שזה היה וואו. תסתכל על זה שוב ותגיד לי באמת שאת אוהבת את מה שקורה פה. אבל זה עניין של טעם, אני למשל גם מתחברת לזה, ואני ממש לא אוהבת את הנעליים. איזה כיף שאת באורחת שלנו ב... בלורות שונים. כן, אין מה לעשות. שיק, שיק, יפה דווקא. זה שיק. כן, שיק. שוק לחלוטין. שוק לחלוטין. לחלוטין. טוב, אנחנו שוב פעם גברנו עלייך, שוק ללוסי אריש. הבאות בתור, בואו תראו, יש לנו דו קרב... גלי, יש לי מה להגיד עליו. המגפיים שמככבים בביצה, יש לנו צ'ירן סנדל ואלכס אדול. שתיהן הגיעו לשני אירועים שונים. מי עשתה את זה יותר טוב? קדימה. שירן סנדל נורנה, היא לא בגובה של אלכס אדול. מגף כזה לא יכולה ללבוש מישהי שהיא לא סופר גבוהה או נורא רזה והלוק שלה נראה גבוה. אלכסה מאוד מאוד גבוהה ורזה. תראה איזה יופי, זה סקסי, זה יפה, זה מהמם. מבחינתי שניהם גרועות. מה? אלכסה משלמת. אלכסה, זה נראה המגף, גם מגף שהוא עובר את הברך, צריך להיות לו, אני חושב שהמגף שבחרה, זה לא מעניין אותי אם כתוב עליו, לא יודעת מה, הוא גבוה מדי. אצל שירן זה נראה שהיא עברה רגע לפני זה בקניון ולקטה פריטים. כן, אאוטפיט מאוד מאוד לא מוצלח לדעתי, לא יפה, אני לא אוהבת אותו, אבל משהו במגף ואיך שזה מונח, האורך, הצמוד, זה נראה קצת יותר נכון. אצל אלכסה, לפי דעתי, זה גובל כבר קצת ומראה זול או משהו כזה, סורי, הלוק לא נראה טוב. אחת צהריים היום? כן. את כועסת. אני לא כועסת, זה מעצבן אותי, כאילו אלכסה, בחורה, מה קורה? את אחת המושלמות. זה שיק, ברמות. זה שיק. אל תקשיבי לטל הפעם. אלכסה, אני חולה עלייך. וזה שוק קוטור אפילו לשירן סנדל. באחרונה חביבה החלטתי לסיים עם מישהי שבעיניי היא המנצחת הגדולה בביצה השבוע עם לוק חלומי, דון לניגבאי. אני מת על זה, אני אף על זה, זה טוטל לוק של זרה, חצאית, מנומרת, בפייטים. מושלמת. אני מתה על זה, חצאית תודה רבה אליי, הסוודר אני רואה שהוא צמוד מושלם אליי, דון פנים, מחליפה איתה, עכשיו הייתי לקחה ממך דרך אגב. שרופה, מהמם, מדהים, מושלם. לא, גם ענה לי יכול להיות שיפה, לא ביחד. זה יוצר מראה כבד, סגור, רואים חתיכה קטנה מהרגל, זה מגיד, נעל פתוחה, סנדל. שיק או שוק, טל? לא, זה שקשוק על החלוטין, פריטים מושלמים. וואו. אבל ממי, ענל לא קשורה בכלל. לא, זה שיק. זה שיק, אבל היא צודקת לגבי הנעל אחת משהו. שקשוקה ברמות. שהלוק נורא דוסי. כן. ואם היא הייתה עושה את הטוויסט הזה בנעל, לחשוף את הרגל. זה היה מושלם. זה היה מושלם, זה היה קטלוג. את החצאית ואת ה... כן. מושלם. משהו שהיית לובשת אותה בעצמך? כן, הייתי שם עוד חצאית הזה. שיק עם כוכבית לגברת דון לניגבאי, כי היינו רוצים לראות אותה בנעליים. נעל, נעל, אין, צריך לפרח. עקב, סנדל. וזה מה שהיה פה היום בשיק או שוק. טל ברנצי, תודה רבה, אורטל לאמר. תודה רבה שהייתנו. עד כאן להפעם שיק או שוק. ביי, אוש.